אוקיי, סרטון מספר 2, בהמשך לסרטון המחוגה. מה אנחנו בעצם צריכים לעשות? אז קודם כל שלום, אני הנביא אפרים. אפרים שיר בשירי, המקור שיר זה מה שמכירים אותי ומה שידוע. לצורך העניין לגבי הזדהות, כל מי שרוצה לדעת מאיפה, אני מרחוב התחייה, 37 ברעננה במקור, היום אני בצפון. אנחנו בעצם בונים פה את שבט עץ אפרים. כל האזור הזה, באזור הצפון מן הסתם זה שבט אפרים, ולידו זה מנשה, זה מידי דמשק ומטה. אבל זה חלקים אחרים שאנחנו נקרא אותם. בואו נלך שלב שלב, כי אני רוצה שתהיו בשלבים, נעבור את זה, וביחד נהפוך להיות, כמו שהוא ביקש, עץ אחד בידו, זאת אומרת. הנה פרק למד זין, מה שאנחנו עושים עם מה שקראנו במחוגה, אוקיי? הייתה לה יד יהבה ויוציאני ברוח יהבה ויניחני בתוך הבקעה והיא מלאה עצמות. והעבירני עליהם סביב סביב והנה רבות מאוד על פני הבקעה והנה יבשות מאוד. ויאמר אליי בן אדם, התחיינה העצמות האלה? ואומר, אדוני יהבה אתה ידעת. ויאמר אליי, הנבא על העצמות האלה ואמרת על העצמות האלה עליהם. עצמות היבשות, שמעו דבר יהבה. כה אמר אדוני יהבה על העצמות האלה, הנה אני מביא בכם רוח והחייתם. ונתתי עליכם גידים, והעליתי עליכם בשר, וקרמתי עליכם אור, ונתתי בכם רוח והחייתם, וידעתם כי אני יהבה. זה מאוד חשוב, מאוד חשוב, כי אתם בעצם כבר מבינים, הוא בעצם אומר לנו, אתם תקומו, ואתם תקומו. אתם תקומו קשה, אבל אתם תקומו. כולנו לקום. כי אין ברירה, זה או שמתים או שקמים. נראה לי עדיף לקום. כה אמר אדוני יהבה לעצמות האלה, הנני אני מביא בכם רוח והחייתם, ונתתי עליכם גידים, והעליתי עליכם בשר, וקרמתי עליכם אור, ונתתי בכם רוח והחייתם, וידעתם כי אני יהבה. חשוב שתבינו שכל המטרה של כל המידע פה הוא בעצם רפואה. מה שאלוהים מוריד הוא רפואה. אנחנו יחד עם 10 הדיברות ככתבנו כלשונן, שזה בעצם השקר הגדול, שהקובייה מחקה לנו, יחד עם המגן דוד, שהפכו אותו לסמל ציונצי. אנחנו חוזרים לאבא על ידי פרח החיים, ההכרה בדמות נקבה והזכרית ביחד, ולא רק דמות זכרית שיש לנו שחנקה אותנו והרגה אותנו, אלא אנחנו מכירים בנקבה. ויותר מזה, אנחנו פה מקבלים חזרה בעצם את הציצית שלנו. ציץ נזיר הקודש שלנו, זה עץ יוסף, אוקיי? זה החלק הפנימי שראיתם בתוך המגילה, יש פרח יהודה ופרח יוסף. אנחנו בעצם בפרק הזה מחברים חזרה את עצמנו לציצית. זה מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב, אני בכוונה עושה את זה קצר, אני עשיתי כבר סרטון אחד לדבר הזה, לפרק הזה, וזה יצא לי כמעט 45 דקות. מי שרוצה הוא מופיע גם כן בעמוד של הבשורה, אפשר לראות אותו בקבוצה שלנו, את כל הסרטון המלא. אבל מה שחשוב זה שבאמת אני רוצה להעביר אותנו בתוך תהליך לפרקים, יחזקאל, למד זין, למד ח', למד ט', מם. וממם יש לנו בניית בית מקדש, יחד עם דונלד טראמפ, שבעצם יהיה זה שבונה אותו בנגב, בים המלח, זה מאוד מרתק, סיפור מאוד יפה. אנחנו נחלק אותו לכמה פרקים, כרגע אנחנו נקרא את למד זין, אחריו למד ח' למד ט', אחריו זה מם ומם ח', שבו אנחנו בעצם מקבלים את ארץ ישראל, ושם בסוף הפרקים האלה אנחנו אמורים להיות עץ אחד, אנשים שמצטרפים אחד לשני ובעצם מבינים לעצמם קודם ומבינים שאלוהים שלח להם את משימת חייהם, וכמובן לזרוק מעלינו את כל הגילולים וכל התמורות שהיינו בתוכם. שימו לב. איזה יפה זה כתוב. וניבאתי כאשר ציוויתי. ויהי קול כהנבאי. זה מה שאני עושה. והנה רעש. זה מה שיקרה לכם בגוף. מה שקרה לי בגוף בפעם הראשונה לפני 15 שנה. ותקרבו עצמות עצם אל עצמו. שמעתם? זה הקנקים. אתם תתחילו לשמוע קנקים בגוף. קנקים מלשון קינים, קינים והגה והיא. אנחנו מנקנקים את הגוף כמו אטמוספירה שבעצם מתאזנת חזרה למקום שלה. ותקרבו עצמות עצם אל עצמו, וראיתי והנה עליהם גידים. אני ראיתי ואני חי את זה, ובשר עלה. ויקרם עליהם אור מלמעלה, חשוב שתבינו, ורוח אין בהם. אין פה איזה רופא או מנתח, יש פה את אלוהים שעושה פה ניתוח, זה משהו גדול. ויאמר אליי, ינבא אל הרוח, ינבא בן אדם, ואמרת אל הרוח, כה אמר אדוני יהבה.
מארבע רוחות הרוח, בו היא הרוח ופחי בהרוגים האלה, ויחיו. שבעצם הוא אומר, זה שאלוהים נותן לנו, ברגע שאנחנו מסכימים לקבל עלינו את העץ יוסף, שזה בעצם הצלב שיורד מהתפילין שתקענו אותו פה, יש לנו מאחור הצלב ששמו לנו אותו על המוח וקידדו אותנו. אנחנו שמים בעצם את הצלב על הלב בלי שום חפץ, פשוט מניחים, זה לא בדיוק צלב, זה לכל הכיוונים, זה גם קדימה אחורה צלב וגם לרוחב צלב, מניחים אותו ככה. מניחים אותו בעצם פלוס ומינוס שמתחברים, אם תיקחו פלוס מינוס תראו שזה בעצם צלב, צדיק הלב. כן, זה החרב המתהפכת שמסתובבת על כולנו, שיהושע בעצם שמר. משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע בסך הכל, כל האחרים סתם גנבו את כל הכיוונים. הקוד הוא יהושע, וזה הישועה שלנו. ופחי בהרוגים האלה ויחיו, והנבאתי כאשר ציווני. תבינו, יש לכם פה נס מטורף, ותבוא בהם הרוח. ויחיו ויעמדו על רגליהם, חיל גדול מאוד מאוד. ויאמר אלי בן אדם, העצמות האלה כל בית ישראל המה. הנה אומרים יבשו עצמותינו, ועבדה תקוותנו, נגזרה לנו. זה מה שאתם בטח אומרים, חלקים מכם, אתם בעצם מי שפה הוא כבר בן אדם מאמין. לכן ינבא, ואמרת עליהם, כה אמר אדוני אהבה, הנה אני פותח את קברותיכם, כל המערכת הקשרים שיש לנו עם הקרובים שלנו, עם הקברים שאנחנו נמצאים בהם, עם הקורבנות שאנחנו נמצאים בה, כל הדברים האלה בעצם מדברים, מושל משלים הוא, והעליתי אתכם מקברותיכם עמי, והבאתי אתכם אל אדמתכם, וידעתם כי אני אהבה, בפתחי את קברותיכם, ועלותי אתכם מקברותיכם עמי, ונתתי רוחי בכם, וחייתם, והנחתי אתכם על אדמתכם, וידעתם כי אני אהבה. דיברתי ועשיתי, נאום יהבה. תבינו, כל מה שקורה כאן קורה ממנו, זה אומר שכל מה שקורה כאן קורה גם. וידבר יהבה עלי לאמור, ואתה בן אדם, קח לך עץ אחד וכתוב עליו ליהודה, ולבני ישראל חברו. ולקח לך עץ אחד וכתוב עליו ליוסף עץ אפרים, וכל בית ישראל חברו. שזה מה שאנחנו עשינו בפרק הקודם של הסרטון. עכשיו אנחנו בעצם קוראים את זה גם. מה שנקרא נבואת העצמות היבשות, וקרב אותם אחד אל אחד, לעץ אחד, והיו לעץ אחד בידיך. מה שאני עושה איתכם, ומבקש מכם שתפעילו את הגוף, תעשו הפעלה קוונטית, תפעילו את הגוף, ואז אתם בעצם הופכים להיות אחד ביד אפרים. וכאשר יאמרו אליך בני עמך לאמורה לו, תגיד לנו, מה אלה לך? אלוהים כותב את זה, שתגידו את זה, שאנשים יגידו את זה, מה אתה עושה? דבר אליהם. הרי זו תשובה הוא נתן, הוא כבר הכין אותה. כה אמר אדוני אהבה, הנה אני לוקח את עץ יוסף, אשר ביד אפרים, זה שאפרים עכשיו מגלה לכם פה את הצלב הזה, ומניח אותו, אוקיי, ושבטי ישראל הרוב, ונתתי אותם, ומניח אותו על עץ יהודה. ונתתי אותם על עץ יהודה, אלוהים, ועשיתם לעץ אחד והיו אחד בידי. והיו העצים אשר תכתוב עליהם בידך לעיניהם, שזה מה שאנחנו עושים, ודבר אליהם כה אמר אדוני אהבה, הנה אני לוקח את בני ישראל מבין הגויים אשר הלכו שם, וקיבצתי אותם מסביב, והבאתי אותם אל אדמתם, ועשיתי אותם לגוי גדול. לגוי אחד בארץ. בהרי ישראל, ומלך אחד יהיה לכולם למלך, ולא יהיה עוד לשני גויים, ולא יחצו עוד לשתי ממלכות, עוד. ולא יטמעו עוד בגילוליהן, כל התפילין והשיקוצים, ולא כל שיקוציהן, ובכל פשעיהם, והושעתי אותם מכל משבותיהם אשר חטאו בהם וטיהרתי אותם. הגוף שלנו, הגפיים שלנו, לא מונחים במזוזות שלנו. יש לנו מזוזות בגוף. זה הזיזים שלנו, הרטט. אנחנו לא מחוברים לאלוהים, אנחנו לא מכוונים אליו, אנחנו לא נמצאים בחיבור איתו, וזה מה שבעצם אלוהים עושה. אלוהים מחזיר על ידי המכה, שאנחנו תכף נראה ביחזקאל ל"ט, דרך הגוף שלנו אנחנו חוזרים קודם כל לאלוהים. זה מה שהאילומינטי הכי מפחדים שתדעו. הם מפחדים שאתם תבינו את המשמעות של הפרק הזה. הם מפחדים שאתם תהיו מספיק חכמים בשביל להקשיב גם לנבואה שתשלח. גם כשתשלח אז הם דאגו שלא תדעו. אז תבינו כמה הם עבדו קשה כדי שהמילים האלה לא יגיעו אליכם. אבל מצד שני זה מילים יקרות ומדהימות וקדושות. וכדאי לכם שהיא תגיע אליכם, כאילו, באמת כדאי לכם. אנחנו מדברים פה על הבטחה כל כך יפה שקשה מאוד להתעלם ממנה. כל משבותיהם אשר חטאו בהם. המדיטציה שאתם יושבים בה היא לא מדיטציה טובה, אתם בעצם מחטיאים את המושב. וטיהרתי אותם והיו לי לעם, שזה מה שאנחנו עושים עכשיו, ואני אהיה להם לאלוהים. ועבדי דוד מלך עליהם ורועה אחד יהיה לכולם
עבדי דוד מלך עליהם, זה עלינו. זה לא מעלינו, זה לא מישהו מעלינו, זה עלינו, אוקיי? עלינו מלכות דוד. אתם תלמדו את זה פה. ורואה אחד שזה נער קטון ינהג בהם, לדעתי זה ילד בן 12, כמו שלפחות מדברים על זה, ועבדי דוד מלך עליהם ורואה אחד יהיה לכולם, משפטי ילכו וחוקתי ישמרו ועשו אותם, וישבו על הארץ אשר נתתי לעבדי ליעקב אשר ישבו בה. אבותיכם וישבו עליה המה ובניהם ובני בניהם עד עולם. ודוד עבדי נשיא להם לעולם. אנחנו עלינו נושאים את מלכות דוד, שימו לב. וקראתי להם ברית שלום, ברית עולם יהיה אותם, ונתתים והרבתי אותם, ונתתי את מקדשי בתוכם, תראו כמה זה ברור, על שלוש פסוקים שלמים. והיה משכני עליהם, והייתי להם לאלוהים, והמה יהיו לי לעם. וידעו הגויים, כי אני אהבה, מקדש את ישראל, בהיותי מקדשי בתוכם לעולם. פה מדובר על בניית בית המקדש. כאשר אלוהים מחזיר לנו את סמל הקנאה המקנא המקורי שראיתם בפרק הקודם, בסרטון, לגבי כל מי שמתווכח, המידע פה הוא מידע שהגיע מאלוהים על בסיס מה שכתוב בתנ"ך. זה שמהתנ"ך נולדו מלא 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 ויברציות של תרביות, זה נקרא נסך. אני גדלתי בתוך התרביות האלה, יש לי משפחה שחיה בתוך התרביות האלה, ויש לי משפחה כמו חלק מהאנשים אולי שמקשיבים פה, חושבים שאני טועה. וזה בסדר גמור. גם זה כתוב. הכל כתוב. מי שיודע יודע, מי שמרגיש מרגיש, ומי שמבין שאלוהים הוא הבעל הבית, אז הוא יודע שמה שהוא מקבל פה, הוא מקבל בהתאם. שום דבר לא עולה כסף. הבריאות היא בחינם, כמו שהמחלה היא בחינם. שיטת קבלו השלם, שזה בעצם כל מה שקורה כאן, זו שיטה שיש לכם אותה כאן. אתם יכולים ללמוד אותה ולבדוק את הצדדים שלכם, ולהבין איך לאזן בין מוח ימין למוח שמאל, ולהתחיל לקבל עליכם את הבריאות הזאת שאלוהים נתן לכם. הבריאות נמצאת אצלכם בידיים, לא בקטע של סתם מילים, זה ממש כלים ליטרלי, אתם צריכים להבין את זה. ברגע שאתה מבין את מלכות שמיים, מלכות יהודה, מלכות כהנים, מלכות דוד, אתה כבר לא חולה. מי שחולה הוא בוגד באלוהים. סבבה? ומי שרוצה להבריא, יש לו בריאות חינם. נתראה בפרק הבא.